ערב טוב לכולם, היום אני רוצה קצת להתייחס לימים העומדים לפנינו. גם יום הזיכרון לחללי צה"ל, לחללי מערכות ישראל, לפגעי פעולות האיבה, וגם ליום העצמאות, שזה שני ימים שהולכים להגיע בשבוע הזה. אז קודם כל להתייחס באמת לחללי מערכות ישראל. צריכים לדעת שכל חייל שנמצא בצבא, שנמצא בחזית או שלא בחזית, איפה שהוא לא נמצא, יש לו מעלה גדולה אצל הבורא יתברך. שזה אומר, האדם הזה הולך מוסר נפש למען הכלל. הוא הולך לשמור על עם ישראל, לשמור על כל יהודי ויהודי באשר הוא יהודי, היכן שהוא נמצא. ועלינו להכיר להם טובה גם כן. אתם יודעים שמסופר על הרב שלמה זלמן, נוער בחלב השלום, שפעם בא אצלו יהודי בירושלים, אמר לו, הרב, אני רוצה לשאול את הרב שאלה. אמר לו, כן, אמר לו, אני רוצה לנסוע לצפת. אמר לו, מה יש בצפת? אני רוצה ללכת לקברי צדיקים, להתפלל. האם זה ביטול תורה או לא? אמר לו, הרב, זה ביטול תורה גמור. אמר לו, למה? אמר לו, כי יש לך פה הר הרצל, קבורים שם חיילים שנהרגו. אמר לו, תדע לך, התפילה שם לא פחות מתקבלת, כי הם מסרו נפשם. זאת אומרת, יש אנשים שחושבים שאולי בתורה מסתכלים, חלילה בעין לא לטובה, על החיילים. זה שיש לנו מחלוקת על מה שנעשה בתוך הצבא, זה עוד עניין בפני עצמו. אבל החייל שהיה שם, ונמצאים שם עכשיו, אין מישהו בעולם שמתפלל עליהם יותר ממי שמבין עניין. הרי גדולי תורה תמיד היו מתפללים. מרן הרב עובדיה היה בוכה. גדולי עולם מבינים עניין, מבינים מה זה האדם שמשרת ושומר על המדינה, ומבין את הגודל האחריות הרובצת על כתפיו. וכל אחד שחלילה בר מינן שקרה לו איזה דבר, זה בנפשנו, הרי כולנו בני איש אחד אנחנו, ולכל אחד מאיתנו זה כואב. וכל אחד ואחד מאיתנו מצווה, כל בית ישראל יבכו את השרפה ששרף השם. וכמו שידוע, אנשים לא מבינים מה זה נפש של יהודי, מה זה נשמה של יהודי. ביורה דעה, בהלכות אבלות, שם בהלכות יציאת נשמה, המהר"ן כותב, הרי אתם יודעים, אדם בר מינן שנפטר, אז יש לאדם שבעה קרובים. שהוא צריך להתאבל עליהם, חייב לעשות קריאה. מי זה שבעת הקרובים? בר מינן, אבי ואמו, אחי ואחותו, אבי ואמו, אחי ואחותו, בנו ביתו ואשתו. זה השבע שהאדם מצווה להתאבל עליהם. אז אם חס ושלום הוא שומע שהם נפטרו, צריך לקרוע את בגדיו. אומר מרן, דע לך, אם אדם נמצא אפילו ליד יהודי שזה לא קרובו, אבל חלילה בר מינן נמצא בשעת יציאת נשמה, חייב לקרוע את הבגדים. למה? אומר מרן שהרי זה כאילו רואה ספר תורה שנשרף. שמעתם הגדרה של יהודי? כאילו רואה ספר תורה שנשרף. זוהי ההתייחסות של התורה לנפש של יהודי. זאת אומרת, מי שיבוא לטפול עלינו עלילות שווא, ולומר שאנחנו לא אכפת לנו, זה קשקוש אחד גדול. למה? מה הם אומרים? והדתיים, הזעקה, עומדים, לא עומדים, עומדים צפופים, משתחווים רווחים, יש להם טענות. קודם כל זה שקר. כל יהודי גם חרד, ויראה שמיים, ברחוב הוא עומד, כדי לכבד את רגשותיהם, של אלה שחושבים שזה מצוות עשה מדאורייתא. זה לא מצוות עשה, לא מדאורייתא, ולא מדרבנן, ואולי אפילו עבירה יש כאן. שלא תלכו בחוקות הגוי. זה המצאה שהמציאו אותה, הגרמנים, וזה הכי מצחיק. מי שהמציא את העמידה זה גרמנים, הם הרגו אותנו בשואה, ואנחנו עושים את המנהג שלהם לעמוד. מה זה העמידה הזאת? יש כאלה באו, אמרו, חידוש, צריך לעמוד שנאמר וידום אהרון. בלבולי מוח, מה אהרון עמד? איפה שאמרנו שמישהו נפטר עומדים? אין דבר כזה. רק מה? אנחנו מבינים לרגשותיהם של האחרים. אנחנו ברחוב, לא נהיה פרעי אדם ונחלל שם שמיים. אני עומד ואומר פרקי תהילים. בזמן שהוא עומד סתם ולא עושה כלום, אז אני עומד ואומר פרקי תהילים. לעילוי נשמתם. שאל כל נפטר. תגיד לי,
אתה עוד מעט גומר את החיים שלך. זה הרגעים האחרונים. מה אתה מעדיף שאחרי שתמות אני אעמוד לך שעה וחצי, לא דקה. לא דקה דומיה, שעה וחצי אני אעשה עידו. או שאני אומר לך פרק תהילים אחד. מה הוא יגיד? תשאל כל אחד. מה אתה עמוד גדל תומדה? מה זה יעשה לי? תגיד פרק תהילים, תגיד משנה, שזה באמת יעשה משהו. לעמוד? מה זה נותן? אנשים אומרים, צריך להתייחד עם 6 מיליון ביום השואה. סבתא שלו נפטרה, לא מצליח להתייחד איתה. הוא מתייחד עם 6 מיליון שהוא לא יודע מי הם. אתם יודעים מה זה להתייחד עם 6 מיליון? ומה זה להתייחד? מה זה הייחודים האלה? צריך ללמוד את ההלכות, איך עושים בדיוק את הייחוד הזה. אני לא יודע, לא למדתי את הייחודים האלה. מה זה הייחוד הזה? זה משהו... אתם יודעים, אנשים שלא מאמינים, הם יותר מאמינים ממני. אני שאני מאמין ואני... מה זה הייחוד הזה? מה זה להתייחד? מה אתה עושה בדיוק? מה אתה מקים אותם? אתה מאיר אותם? אתה מחייר אותם? מה אתה עושה להם הנשמה? מה אתה עושה להם בדיוק? אני יודע שיש דבר שעושה עילוי נשמה, זה אני יודע. וזה כולם יודעים. ועד היום, תראה, גם חילונים עושים הזכרות. מה זה הזכרה? הוא יביא רב, יגיד דברי תורה. כבוד הרב, אין לנו רב להזכרה. מה אתה צריך רב? תבוא לך לתפוח חץ ולך הביתה. לא מבין שצריך דברי תורה, צריך חיזוק, צריך ברכות, צריך תפילה. צריך את כל הדברים הללו, כי הוא מבין את הערך העליון שבדבר. מה קרה פתאום כאן? מה? לקחו סממן גוי, ובזה מחפשים את כל החרדים. הנה, ההוא לא עמד. ההוא לא... תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. אתה אומר לי שיש כפייה חילונית או כפייה חרדית. אני אומר לך שיש כפייה חילונית. אתה אומר, שמע, אני רוצה לנסוע בשבת. ואתה נוסע בשבת. אין דבר יותר מציק ומפריע לי לראות מישהו שמחלל שבת. אבל עם כל זה, אני סוגר את הפרט, אני... מה אני אעשה לך? כואב לי, אבל אני שותק. אבל אני חילוני, יראה איזה חרדי שעובד באזעקה, שאני אומר שזה לא בסדר, אז הוא מסוגל לצעוק עליו אפילו להרביץ לו. תגיד לי, מה זה כפייה חילונית? למה אתה לא עומד? אני לא מאמין. אתה אומר, אתה לא מאמין בשבת, אני לא מאמין באזעקה שלך. יש לי דרכים אחרות לכבד את הנפטרים. מי אתה שתגיד לי איך לכבד אותם? אתה החלטת שלה, אם החליטו עכשיו לעמוד על הראש, זה יהיה. אני לא רואה את זה. זה לא מדבר בכלל, זה לא מתחיל. אם יש מצווה ללכת ארבע עמוד בארץ ישראל לקבל העולם הבא, אתה גם עוצר אותי מזה? אין עניין. אבל מה? אני מכבד אותך. זה ההבדל ביני לבינך. אתה אותי לא מכבד. אתה תיסע בשבת, אתה תלך עם סיגריה ברחוב בשבת, אתה תלך עם מוזיקה ברחוב בשבת שגם אחרים. בתוך השכונה שלנו החרדית, בשבת אני רואה עורכים חבר'ה עם איזה כזה... איך זה נקרא? הדבר הזה? בוקסה כזאת, אם יש לו בפנים את ה... את הדיסקונקי הזה, והוא שומע מוזיקה פול ווליום, והוא הולך ברחוב ככה, כאילו הוא קושי בג'מייקה. והוא לא אכפת לו. למה אני באתי להגיד לו מילה? לא מדבר איתו. למה אני מבין? בחורים צעירים, סקנים, הוא לא מתבלבל בדרך. למה אתה בא בטענות? למי אתה בא בטענות? לי יש דרך להעלות את נשמת החיילים. ויותר מזה, אני רוצה לספר לכם. היה הרב יוסף זליכה. עליו השלום היה תלמיד חכם עצום. היה גם גר בפרדס כץ. היה מקובל גדול, תלמיד חכם עצום. היה איש פלא, אין דברים כאלה. הוא יום אחד דיבר איתנו, הוא אמר ככה, דוד שלי, הוא סיפר על דוד שלו, הוא היה קרוב למשה דיין, פעם היה שר הביטחון קרוב למשה דיין. אומר, משה דיין היה עושה המון סיאנסים, המון המון סיאנסים, הוא היה חולה על זה, כל הזמן עושה סיאנסים. אני לא מבין איך האנשים האלה לא חוזרים בתשובה. ויום אחד, משה דיין העיז ושאל ליד הדוד שלו, שהיה גם בצבא, שאל נשמה של חייל. שהם העלו אותו, מה אתם מרגישים בשעה שאנשים עומדים ביום הזיכרון? אז הוא אמר, זה מצער אותנו מאוד, ואילו יכולנו, היינו יורדים למטה, נותן כל אחד פטיש בראש. כך הוא אמר, כך סיפר הרב זליכה. הוא אומר, ומשה דיין השביע עדות שלו, שלא יספר את זה לאף אחד, רק אחרי שהוא ימות. אומר, משה דיין מת, הוא סיפר את זה לרב זליכה. הרב זליכה מעיד, הוא סיפר לי את זה. אני שמעתי את זה באוזניים שלי מהרב זליכה, זה לא ששמעתי את זה מכלי שני, אני שמעתי את הרב זליכה מדבר. מה זה הדבר? עכשיו, אני רוצה לומר לכם יותר מזה. אנשים אומרים, מה, זה כבוד החיילים, זה לכבודם, ומי אלה כל אלה שמדברים? כל היפי נפש. אני עוצר שנייה. אתם שמעתם עכשיו שעושים יום הזיכרון האלטרנטיבי. מה זה? מכבסת מילים. מה זה אלטרנטיבי? זה נשמע משהו רגוע ועדין, נכון? רבותיי, יש יום זיכרון עכשיו, אלטרנטיבה, יום זיכרון למחבלים. מדינת ישראל עושה יום זיכרון למחבלים. שמעתם אותי טוב? כן.
מה זה אומר? תשמע, כמו שעושים זיכרון לחיילים, יש כאן עוד סוג של חיילים, שהם באו למות על קדושת מוחמד. אז הם עושים יום זיכרון להם. אני רוצה שנייה, רגע, איך אתה מצד אחד חס על חיילים, שהרגו את המחבלים או על נפגעי פעולות האיבה, ומעיד אחת אתה בא ועושה יום זיכרון, הרי זה ההפך הגמור, אתה מייקר את אלה שהרגו אותם. אז איך אתה מספר לי שאתה דוגל באלה, הרי אתה דוגל בשניהם, אז אתה מבלבל את המוח. אני רק רוצה לומר לכם, רבותיי, למה אני אומר את מה שאני אומר? אני רק רוצה לומר לכם שכל המילים האלה נבובות, ריקות, חלולות. כשאין תורה, הכל בא ממקום של כלום. הנה עכשיו, מדינת ישראל, אנחנו ואנחנו ודתיים, ותניפו דגל מדינת ישראל ביום העצמאות. אני בתור ילד, הייתי בטוח שמי שלא שם דגל ביום העצמאות עובר על איסור דאורייתא. אני הייתי רץ לקנות מקל ושם את הדגל ותולה אותו. אתם לא מבינים איזה חרדת קודש. אבא, לא הבאנו דגל, והייתי נבהל. ואם הייתי רואה ילד שהולך באזעקה, הייתי בטוח שהוא חייב קרת. ככה היה לי בראש, בתור ילד. אוקיי, מוכרים דגלים בצמתים, מזעקים את ערבים. כולם שמים על המכוניות. יפה. רבותיי, דגל אשף, דגל מחבלים מונף עכשיו על הכותל המערבי. מדינת ישראל לא מזיזה אותו. למה? כי הם פחדנים. כי הם יודעים לעשות רעש רק על אנשים חלשים. לכו אליהם, הם לא מתעסקים איתם. מה קרה פה? אני לא מבין, אם זה אמת, ואתה באמת, לך על זה עד עכשיו. רק מה? אותי הכל פה ריק. תדעו לכם שמשהו שלא בא באמת ממקום של קדושה ושכל אמיתי, בריא, שכל טוב וכל עושה, אין בו כלום. הוא נבוב, הוא חלול, הוא ריק. זה מטורף. עושים אירוע של יום זיכרון לאנשים שרוצחים את בנינו, בנותינו, תינוקות. הם לא מבחינים בין צדיק לרשע, זקן וטף. רוצחים, באים למות. תחשבו רבותיי, כל אלה שהיו באוטובוסים והתפוצצו, מי שהיה באותה תקופות, שזה היה אימה נוראה. בזמן האחרון, אלה שהרגו בבני ברק, עמדו ברחוב עם רובים. הרי הוא מבחינתו ירוג אלפים גם. ואתה עושה לו יום זיכרון, תגידו לי מה מסתתר מאחורי זה? תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. מה הולך כאן? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. אם יש מישהו בעולם שמייקר ומתפלל למען שלום החיילים, זה אנחנו, לומדי התורה. אם יש מישהו שלומד לימוד נשמת הנופלים, תראו עכשיו, כבר יש פרויקט של שנים, אמץ חלל. אתם זוכרים? שמעתם על זה פעם? אתם יודעים מה זה אמץ חלל? הם עשו ברדיו, ברדיו 2000, עשו אמץ חלל. אני התקשרתי, לקחתי שם של חייל, נותנים לכל אחד שם של חייל, הוא לוקח על עצמו ביום הזיכרון ללמוד כל יום לעילוי נשמתו. יש מישהו שיכול לעשות משהו יותר גדול מזה? אני רוצה לראות את הגבר הזה, שיגיד לי. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. מה אתה עושה? עושים תקסים. אני שואל יותר מזה. מה מרגישים אותם משפחות של חללים, שכל שנה זה פצע, אני פעם שלחה לי אישה פתק, חבל שלא הכרתי לכם אותו, הייתם בוכים איתי. היא אמרה שיום הזיכרון בשבילה זה יום הכי כואב בשנה. כי היו לוקחים אותם לקבר של אח שלה. אני לא יכול לתאר לכם. היא אומרת שהיא הייתה רק מתבזה ומושפלת. אני לא יודע איך להסביר את זה. מה היא כתבה לי שם? אתה לא מבין מה עוברות המשפחות הללו. ואני שואל מה עוברת משפחה כזאת שהיא שומעת שעושים כנגד היום הזיכרון שלהם, יום הזיכרון המחבלים שהרגו את האח שלה או את הבן שלה. מה מרגישה המשפחה הזאת? היא נקראת, בוא נאמר, מה הולך כאן? רגע, עם איתי, עם נגדי, עם מי אתה? איתם, מה הולך כאן? שום דבר, אין שכל ואין היגיון. רק מה? אותנו, אנחנו, זה לא אמור לעניין. כן, זה אמור לעניין אותי מבחינה אחת שאני בוחר איך העם שלנו נראה היום. אבל אותי אמור לעניין איך באמת יהודי צריך להיראות. כשאני רואה את התורה, שאני רואה באמת מה נראית השכרה, מה נראה מקום של תורה, מה נראה מקום של תפילה, איך נראית השכרה, איך נראית שבעה, איך נראית שלושים, איך נראה שנה, איך אנשים לוקחים על עצמם, תראו במקום שנפטרים אנשים חס ושלום שלא יבוא ולא יהיה בבתי אבלים של חרדים, שמים משניות, כל אחד לוקח על עצמו לגמור עד יום השלושים או עד יום השנה פרק, משנה או זה, וגומרים את כל המסכת. יש משהו ערכי, מה אתה עושה? תראו בקיבוצים שבן אדם מת. אמרתי לכם זה, שסיפר ארם צבר, אומר אצלהם בקיבוץ, שמישהו מת, אז לקחו וקברו אותה, את ראש של הקיבוץ שלהם, ראש הקיבוץ מת אז קברו אותו. אז הוא אומר שהם קברו אותו, אז עמדה אישה,
חמנה. שמו אותה על איזה במה הם עשו, אז הם לקחו כזה פלסטיק גדול, כמו בעלה, שהם מפנים את הפרוסים, היא עמדה למעלה, והיא אמרה קדיש. מה הקדיש? התגדל והתקדש האדם, הזורע והקוצר והחורש והנוטע. ומה אמר עכשיו בא להספיד היושב ראש שנמצא שם, והוא אומר, אז הוא אומר, אברשקה, אתה עבדת, אתה אכלת כמו סוס. שימו לב איזה הספד. ממש יורד חדרי בטן. אברשקה, אתה עבדת כמו סוס. אתה אכלת כמו סוס, אתה עבדת כמו שתי סוסים. אתה הספקת במשך ימי חייך לחסוך לקיבוץ טרקטור שלם. אשריו ואשרי חלקו. לאיזה מדרגות הוא הגיע? מדרגת קדושים וטהורים. כואב, עצוב. זה אולי מצחיק, אבל זה עצוב. לאיפה הביאו יהודים? לאיזה מצב שהבן אדם הפך להיות סוס ושני סוסים? זהו זה. ובמשך המחאה הוא חזק איזה טרקטור. חזק וברוך תהיה. שלישי העולה יעמוד בכבוד. פשוט מטורף. אם אנחנו נתבונן בעיניים אמיתיות, רבות, אנחנו נראה מה עשו לנו. איך קראו אותנו מהשורשים שלנו. היהודי הזה שקראו לו אברשקה יכל להיות רבי אברהם. יכל להיות, מה עשו לנו? מה הם עושים? והם לא מפסיקים עם זה. הדרך שלהם עד היום, הממשלה הזאת, זה למחוק ולחבות כל זיק של תורה ויראת שמיים. תגידי, כל כך הצלחתם בדרך שלכם? תראו לי איזה הצלחה אחת שלכם. במה הצלחתם? במה הצלחתם? בלעשות את הלהטאבים, את כל הזבל הזה, ולעשות שזה מצעד גאווה, זה הגאווה שלכם. איזה גאווה יש לכם? בדברים הכי מתואבים בעולם. דרך אגב, אני מזכיר את זה. עכשיו, היה סיפור חזק. סלמונלה. שמעתם על הסלמונלה, אה? סלמונלה זה מחלה לא פשוטה. זה מחלה שיש אותה חיידק בביצים ובכל מיני כאלה. ונמצא סלמונלה איפה? בתוך שטראוס אליט. למה השם נתן להם את הפצצה הזאת, אתם יודעים? הם לפני כמה זמן עשו פרסומת על צ'יטוס. של אבא ואבא וילד, אמא ואמא וילדה. זאת אומרת, פרסומת למזבלה הזאת. התקשרו אליהם חרדים, צעקו, אמרו להם, מה זה, תתביישו לכם, אמרו, אנחנו לא מעניין אותנו, אנחנו אוהבים את כולם. אמר להם, אין בעיה. יודעים כמה כסף הם הפסידו עכשיו? אומרים שזה יותר ממיליארד. עם מי אתם משחקים? עם מי אתם משחקים? מה אתם עושים? מה בני אדם חושבים לעצמם? שמה? שהעולם הוא הפקר? מרן הרב עובדיה בזמנו צעק. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. הוא צעק על קואופ הריבוע הכחול. נכון? הם פשטו רגל? רבותיי, קואופ הריבוע הכחול עבדו בשבת. זה היה רשת משומנת עם מלא כסף. לא היה סיכוי אחד למיליון שאנשים הזה יפסידו שקל. מי שעובד בשבת, מרוויח יותר, לא? עוד יום בשבוע. ובפרט, בשבת כל החנויות סגורות, רק אתה פתוח, כולם באים אליך. מצוין? הרב עובדיה אמר, יפסידו הכל. שבת יתבע עלבונה. רשת קואופ, ריבוע, כחול, לא נשאר לא ריבוע ולא כחול. יפסידו הכל. אלא, בזמנו, התחילו לעבוד בשבת. כל גדולי ישראל אמרו, אתם תפסידו. יפסידו את המכנסיים שלהם. נראה הכל, נגד מי אתה הולך? רבותיי, מה אנשים חושבים שמי משחקים? חברים שלהם? מה, לא הסתכלתם בהיסטוריה על כל העמים שהלכו נגד הבורא? מה קרה להם? מה, אתם רדומים? מה, אתם ישנים? מה? מה, אני לא מבין, אני לא מצליח לחשוב בהיגיון איך המוח של האנשים האלה עובד. אבל אני אגיד לכם למה אני לא מצליח. אתם יודעים למה? וכיוון שאדם שאוכל שקצים ורמסים, המוח שלהם ונתמתם בה וניתמתם בה, הוא נהיה אטום. הוא מאבד את הזהות שלו, הוא לא, המחשבה שלו הולכת הפוך. הוא יגן על הרוצחים והוא יקה באחד. עכשיו, בתקופה האחרונה היה. עכשיו, אני חושב שזה עכשיו הולך להיגמר, החג שלהם, של הערבים. 540 אלף, כמעט 600 אלף ערבים נכנסים להר הבית. אף אחד לא מפריע להם. כנסו. מתקרב. להבדיל מיליוני הבדלות, האירוע של מירון, תראו מה שהם עשו שם. הם חיכו לרגע הזה שהם יצליחו לעשות את זה. כי כאב להם שבאים להתפלל אצל רבי שמעון. הם סגרו הכל. אתמול עמי סיפר לי, לא ידעתי את זה. הוא אמר,
שהייתה איזה שופטת אחת שהיא דיברה על זה ורצה לסגור את מירון, אז מישהו שם מהקהל, חרדי, אמר לה, גברת, תדעי לך, אני לא רוצה להגיד, אני לא מאיים על שופטת, כן, אבל יש אנשים שהתעסקו עם רבי שמעון והם לא נשארו חיים. אז אמר לה, בסדר, בסדר. היא מתה באותו לילה. אותו לילה היא מתה. היו גדולי ישראל, אני מדבר אתכם, לפני 200 שנה. ישבו חמישה גדולים. הם החליטו שאומרים לעם ישראל שאסור ללכת למירון בל"ג בעומר. למה? כי יש שם פריצות. תקשיבו טוב. באותו לילה. הם בבוקר צריכים להודיע את זה לעם. באותו לילה. כל החמישה רבנים, רבי שמעון בא אצלהם בחלום. אמר להם, אם אתם גברים, תעשו את זה. כולכם מתים. מחרת בוקר הם באו ואמרו, אנחנו לא מתערבים לרבי שמעון. רבי שמעון לא מתעסקים. עם מי אנחנו משחקים? עם הבורא, עם רבי שמעון, עם מי אתם משחקים? כאילו מה? שמה שיכנסו. דברים עזויים. הם סיפרו לי שכשהם הגיעו לשמה, ליום שלהם, שמה הערבים, הם חנו בירושלים באדום לבן, על המדרכות. אף אחד לא עשה לה אפילו רפורט אחד. אתה כיהודי תבוא לירושלים באיזה יום של ברכת כהנים. תנסה לחנות בירושלים באדום לבן. תהיה גבר. לא תמצא לו את האוטו, ואתה תקבל כנס כזה שלא חלמת, משלם על הגרירה, ותהיה גבר. למה? אני לא מבין, למה מגיע פריבילגיות למי שהוא מתנהג באלימות, בכוח, הם מקבלים 50 מיליארד, על מה ועל מי? לבתי חולים אין כסף, קורסים, אין להם כסף להתמודד עם חולים, ופה, רבותיי, אני שואל, אני לא מצליח להבין איפה סדר העדיפויות לאנשים שאין להם יראת שמיים. איפה? אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. למה אני מדבר על זה? אני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי. לפני כמה זמן, מי שלא שמע אותי, אז ישמע, ומי שמע ישמע עוד פעם. לפני כמה זמן פגשתי מישהו, אז הוא אומר לי, הרב, המצב חמור, צריך להתפלל להשם שיחזיר לנו את ביבי. אני פשוט התביישתי לשמוע את השטויות האלה. תגיד, תפלל להשם שיביא את המשיח, תפלל שיחזיר את ביבי. משוגעים. ביבי בפרסית זה סבתא. אתה רוצה לחזור את הסבתא שלך לפה? תגיד, אתה משוגע? אנשים איבדו את השכל שלהם. אני אומר לכם, אנחנו נדפק לנו מוח מהגלות. מה יחזיר את ביבי? מי זה ביבי? למה, בזמן ביבי לא היה פיגועים, לא היה בעיות. מה, בזמן ביבי לא עשו לנו צרות עם הקורונה, הרביצו לאנשים, פרגו להם את העצמות? מה אתם עשיתם ממנו? איזה מלך? מה הוא? זה שהוא יותר טוב מאלה שעכשיו זה, אבל זה רבי מיותו. מה הוא טוב? מי הוא? מה הוא? מה הוא צדיק? מה הוא שומר שבת? מה אתם מבלבלים את השכל? קשקושים כאלה שאני יכול להשתגע. בוא נה, אתה יהודי, בבקש מלכות השם. רוצה את ביבי. תגיד, אנחנו נורמלים? אני שואל אתכם שאלה, אנחנו נורמלים? זה הגיוני מה שהולך איתנו. בוא נה, תתבע את מלכותו של השם יתברך, ותמלוך אתה השם לבדיך. עוד מעט הוא יגיד, תמלוך אתה ביבי. אתה משוגע? מה, מאיפה השכל נעלם? אני לא מצליח להבין. מתי אנחנו בני אדם, בניו של אדם הראשון, בניו של אברהם, יצחק ויעקב, איפה המוח שלנו נעלם? בתוך הגלות התבלבלנו. אני רוצה להגיע למצב שאתה תמלוך, ריבונו של עולם. השיבה שופטנו כבראשונה, לא בגץ. שופטים אמיתיים. איזה שופטים היה לעם ישראל? מי היה שמואל הרמתי? מי היה אלי הכהן? מי היה הגדולים האלה ששפטו אותנו? מי היה שמשון הגיבור? שמש שמרמת שמשון שהיה מאיר לארץ כשמש, מגן על עם ישראל. מה? מה, איפה אנחנו נמצאים היום? מי עומד מאחריי? מי הגב שלי? אנשים ריקים ופוחזים ששונאים את העם שלהם? כל משפט, בחיים שלכם שתראו, ואני תמיד אמרתי את זה לאנשים בשיעורים, אותך לא ימיני. היה אז חנין זועבי, חנין זועבלה. חייסמה. המרשעת הזאת, המחבלת שבתוך הכנסת. היא הייתה בתוך המרמרה, מי שזוכר. אתם יודעים מה שהיא עשתה אז? עשו משפט, אם היא תהיה בכנסת או לא. אמרתי להם, אני מתערב אתכם. בג"ץ יגיד שזה בסדר. וזה בסדר. כל מה שערבי וגוי לא משנה יעשה, הכל טוב. שזה יגיע ליהודי, או חס וחלילה חרדי, זה בכלל, זה... תמיד הוא השם. לא משנה מה, מי, למה ואיך, אתה יהודי, אתה השם. נוער הגבעות יצאו פעם מהכלא? יש סיכוי ליגאל עמיר לצאת מהכלא? אני שואל, הוא לא רצח. בוטי, הוא לא עשה כלום. יש לזה 700,000 בקיעים, יש ספר שלם שמראה איך הכל שם מרוח. הוא יצא פעם מהכלא? בחיים לא. למה? אדם של... אני חס ושלום, אני לא בא להגיד. ראש ממשלה, זה ראש ממשלה, ודאי, כן. יש הבדל בין אדם שלו לאדם של יהודי אחר? למה מחבל יוצא מהכלא? למה שכחו 400 מחבלים? אנשים עם דם על הידיים רוצחים. למה? למה? כי אתה רוצה לשבת על כיסא? אני רוצה שאנחנו נדע דבר אחד.
רבותיי, אנחנו נמצאים בגלות, וזה שאני רוצה להדגיש, אנחנו בגלות. אנחנו בגלות. ואנחנו צריכים לבכות על הגלות, צריכים להתפלל על הגאולה, צריכים להתפלל על מלכות השם. ותמלוך אתה השם לבדיך, לא לבכות על, על, על השופטים ועל מערכת המשפט. איי, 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 מה שאומר הנביא. מה שאומר הנביא, מקום המשפט שם הרשע. הכל מעוות. צריך לחוב לכל אחד ואחד. כל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו לא נותנים צלשים לאף רוצה, חלילה. חס ושלום. אוי ואבוי למי שיעשה מעשים כאלה ואחרים. אנחנו לא אף פעם בעד אלימות ולא בעד כלום. אין אצלנו דברים כאלה בתורה. מדי שמי שעושה מה שלא צריך לעשות, צריך להיענש. אבל אין איפה ואיפה. כולם שווים. כולם שווים בפני החוק, זה כולם. אם את זה אתה משחרר, תשחרר גם את אלה. יש משטרה מיוחדת שהקימו. משטרה מיוחדת שהקימו. כדי לשמור, כביכול שם באזורים של כל של כל המקומות שיש יהודים נמצאים ככה באזורים של התנחלויות. 950 תיקים בשנה, 950 תיקים בשנה, שמעתי את זה יום אחד, הזדעזעתי, 950 תיקים בשנה, למי? רבותיי, מתוך 950 תיקים, 930 לישראלים, 30 לערבים. מה אתם אומרים? הם באו להגן עליי ולהילחם איתי. איפה הילדים האלה שרדפו אחריהם השוטרים והתהפכו ונהרגו? איפה? איפה הם? מישהו בודק, מישהו מעלימים מקום. למה? מה? מה קרה? דמנו הפך להיות הפקר. זה גלות. זוהי גלות נוראה. וכל אחד מאחד ביתנו צריך להתפלל על זה. ולדעת רבותיי, יום העצמאות, יום העצמאות, חזק וברוך. קיבלנו מדינה, תודה לאלוקים. שתבח שמו לעד, שאנחנו לא בגלויות מסתובבים בעולם, יש לנו את המדינה שלנו בארץ ישראל, נמצאים באזור בית המקדש, שתבח שמו לעד, ארץ אשר ידעו לכל השם אלוהיך הבא, מצוין. להגיד שהתמונה נקייה ושלמה? ממש לא. אנחנו מתפללים על קיבוץ הגלויות, על השבת שופטנו כבראשונה, על מלכות השם. המצב היום לא נראה כך. אמרתי לה בשבת, מי יותר חזק היום? אתה או הערבי מעזה? או הערבי מהשטחים, לא יודע מאיפה. הערבי אחד בא פעם ליהודי, שואל אותו, תגיד לי, מה יש היום? הוא אומר לו, יום העצמאות, חג שלנו. ושלכם של עצמאות, שלנו עצמאות. מה שלך עצמאות? שלנו. הוא אומר, לא, שלנו. הוא אומר, מה שלכם? שלנו. הוא אומר, לא, שלנו. הוא אומר לו, למה אתה אומר ככה? הוא אומר לו, אני אגיד לך. הוא אומר לו, אתה יכול לבוא בעזה? הוא אומר לו, לא. אתה יכול לבוא בג'יני? הוא אומר לו, לא. אתה יכול לבוא בדול קרם? הוא אומר לו, לא. ואני יכול לבוא בנברק? הוא אומר לו, כן. אני יכול לבוא בתל אביב? הוא אומר לו, כן. אז תגיד לי, למי עצמאות? אני או אתה? זה מצחיק? זה עצוב. מצב שלנו פשוט מזעזע. לבוא ולהגיד שהכל טוב? ממש לא. לבוא ולהעלים מים ממה שקורה עם כל הילדים, 1.5 מיליון ילדים שלא יודעים מה זה שמה ישראל? ממש לא. לבוא ולהגיד שצריך להגיד תודה גדולה לבורא העולם? זה ודאי כן. אותם יהודים שבאים מעצמאות הולכים ויושבים ושומעים דברי תורה, אשרי ואשר חלקם, שמודיעים לקדוש ברוך הוא באמת בדרך הנכונה, באותם ברברבים, שאתה רואה בן פורת יוסף, מאות אנשים יושבים שעות, שיעור אחרי שיעור, עוד רב ועוד רב ועוד נושא ועוד עניין, פילי פלאות. איזה יופי. כך צריך לעם ישראל להיראות. כך צריך עם ישראל. רבותיי, זה המציאות של עם ישראל, תורה. המציאות שלנו זה תורה, המציאות שלנו זה תפילה, המציאות שלנו זה חיבור לבורא, חיבור אחד לשני. מה עושה את יום העצמאות? פטישים ודופקים? מה עושה את יום העצמאות? שאוכלים פופקורן וכוסות ברד? מה עושה את היום הזה? שיורים זיקוקים באוויר? במות בידור? בא איזה זמר לחצי שעה מקבל 100,000 שקל לחשבון האזרח? על מה? על מה? פה בא איזה זמר מפורסם 100,000. לחצי שעה, לא, הוא הולך כמה במות. בלילה אחד עושה דירה. זה נראה לכם הגיוני, תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה, תראו לעצמכם שאני, עכשיו הרב זר, מקבל על כל הרצאה ביום העצמאות 100,000. אתם יודעים מה היה כתבות ברדיו בעיתונות? מה היו עושים? גנבים, שודדי קופות.
הנה, מה ההבדל ביני לבינו? הוא למד יותר ממני לשיר? מה הוא למד? מה הוא עשה? מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא עמד בפקולט? הוא שר, יש לו קול, חזק וברוך. מה הוא למד יותר ממני? בחיים לא. הוא עשה מה שאני עשיתי? בחיים לא. אז למה שמה? תראה, זה כוכב. מה כוכב? זה יעלה לשמיים אם הוא כוכב. מה הוא עושה פה? מה הקשקושים האלה? לא, זה מטורף. מה הולך? למה מזלזלים בכספי הציבור כך? זיקוק? מה זה? 100 דולר. זה 300 דולר. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי. למה אתה יורד את הזיקוק? הרי הזיקוק עלה, טק, נגמר. וכל שנה ראינו אותו זיקוק, זה לא נמאס כבר. אתם יודעים כמה כסף המדינה רק על זיקוקים? זה מיליונים! יום עצמאות של עם ישראל זה חג הפסח. חג הפסח זה חג עצמאות שלנו, חג החירות. שם יצאנו להיות בני חורין, להיות עצמאים. אתם יודעים מה ההלכה הראשונה, איך התורה מתעדת את זה? ההלכה הראשונה בהלכות פסח, אתם יודעים מה זה? כי אם חד הפיסחה, צריך לדאוג לעניים. רבותיי, אני אומר, אם באמת היו גברים, כל המדינה היו באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו מבטרים על הבמות בידור, מבטרים על הזיקוקים, מבטרים, קחו את כל הכסף הזה ותדאגו לכל אלה שאין להם כסף. תן לזה בית, תן לזה, צריך ניתוח, אין לו כסף, זה לא בסל התרופות, תעזור לו. אנשים שכאלה יש להם ניתוח, אני אומר, זה לא בסל התרופות, אז מה אני אעשה? תמות. או שתעשה שנורר, יש לו ניתוח 200,000 דולר, מה הוא יעשה? מה, כל אחד יכול לעשות את זה? אז יש כאלה שקוראים תחת הנטל ומתים. זה לא בסל התרופות, זה לא בזה. הוא אחד היום בבוקר, רבותיי, ניתקו לו את המים בגלל חוב של 300 שקל. דוגמה, 400 שקל. והוא בא בלילה, יורד זיקוק ב-400 שקל. אתם יודעים מה זה? מה זה? איזה תחושה זה נותן לי? דוגמה למה זה דומה? אחד בא אליך ואומר לך, אדוני, תעשה טובה, אני רעב, הילדים רעבים, האישה. יש לך איזה משהו לעזור לי. מוציא 100 דולר מהכיס, לוקח מצית. איך זה נראה? בן אדם הכי מטורף בעולם, בוא נתן, אכזר ברמות על. למה? היום סגרתם מהעירייה להוט המים, היום סגרתם להוט... למה? כי בחוב אין לו כסף. ואתה הולך ויורה זיקוקים, מה אתם עושים? לא רבותיי, אני לא בא... אני לא בא עכשיו להגיד שהם רעים, אני בא להגיד שהם לא חושבים. הם עובדים כמו רובוט, זה רגיל, כל שנה ככה. למה אף אחד לא עוצר אומר, חבר'ה, סטופ! די! סבנו, די, נגמר! די! תעשו משהו, אתה רוצה לעשות משהו, תעשו משהו פשוט, לא יודע מה, תבוא חקלאי שים פופקורן מהעירייה, תביא להם ברד בחינם, תביא איזה זמר ב10 שקל, שיחו הביתה. מי זה מעניין? תגיד לי, תגידו לי, רבותיי, מי זה מעניין השטויות הללו? יבוא חצי שעה, ישמע אותה, ו... וואו, איזה יופי, מה איזה יופי, איזה יופי, וכמה זה עלה? אתה משלם על זה מיסים? למה שלא יעזור בזה לאנשים אחרים? אף אחד לא יצא להרים את הכפפה הזאת, מישהו זה מעניין אותו? אתה מקשקשת, מי זה מעניין? שילך לעבוד. שילך יביא כסף. למה זה צריך לראות כך? שכל של תורה זה שכל אחר לגמרי, מה לעשות? שכל של תורה זה שכל אחר לגמרי. אנחנו צריכים לדעת שלפחות בתוך הלב שלנו צריכה להיות מציאות אחרת. אני רוצה להיות אדם שדומה למי שאמר והיה העולם. דומה למי שאמר והיה העולם זה מה הוא רחום, הפתה רחום, מה הוא חנון, הפתה חנון, מה הוא גומל חסדים, הפתה גמול חסדים. אני אחד כזה שיודע להכיר את האחר ואת השונה ויודע להסתדר גם עם אנשים כאלה. ומי שקשה לו אני אעזור לו. איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק. כן. זה מציאות של אדם, אדמה לעליון, להיות דומה למי שאמר והיה העולם. וזו מציאות רבותיי שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לייחל ולצפות לה. לבקש מהקדוש ברוך הוא. השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. איזה יועצים היה פעם לעם ישראל? לא יועצי אחיתופל. יועצים אמיתיים. לא ראשי ממשלות שקרנים שמשקר אותך, אין מילה. אם אומר לך היום יום שלישי אל תאמין לו עד שתבדוק בלוח. אל תאמין לו. הוא שקרן, פתולוגי. הוא שקרן. לא ראש ממשלה שלוקח מכסף הקופה 50 מיליון לשפץ את הבית שלו ואומר זה מעון ראש הממשלה. זה מעון של לוואי, לוויות ושל תנינים. על מה? על מה אתה גוזל את קופת המדינה? איזה מעון ואיזה קשקושים? הם יודעים להסתכל על אחרים, הוא לקח, הוא לוקח את כל הכסף, 50 מיליון לשפץ בית. רבותיי, 50 מיליון אני קונה את כל הקריה.
איזה בית משפצים ב-50 מיליון? מה הוא שם שם? הברזים מזהב? מה הוא עושה אסלה כמו של אידי ימין דדה? אסלה מזהב? מה הוא הולך לעשות שם? אסלה עם יעלומים? 50 מיליון! רבותיי, אתם יודעים מה זה? בית אחד לשפץ 50 מיליון? מה אתה עושה שם? אתה חופר בורקר, אתה רוצה להגיע עד עזה? מה אתה הולך לעשות שם? אתם יודעים מה זה 50 מיליון? אנחנו בעניין של ישיבה שלם הולכים לבנות, הולך לעלות 20 ומשהו מיליון. זה 50 מיליון לשפץ בית אחד? מה זה? זה בית בבניין השלישי אולי? מה הולך לעשות? אני לא יודע. וזה בסדר. הכל בסדר. כשזה מגיע לאותם מקומות, אתה יודע, הכל בסדר, והכל מצוין. והתקשורת מחפה על האנשים הגנבים והשקרנים, והתקשורת יודעת לראות זיקים איפה שבא לה. אנחנו מאמינים להם, וזה הבעיה שלנו. אנשים חיים תקשורת, תשקורת, משקרים יום ולילה במצח נחושה, ואנשים הולכים אחריהם כצאן לטבח. כל שנה, יש סטטיסטיקה הזאת, כל שנה מראים לך בעיתון חילוני, ידיעות התאומה 2-4, או מעריב ערבים שלו בחוכמה, כל המדרובים האלה, יש תמונה. חרדי הולך באזעקה בירושלים. חרדי הולך באזעקה בבני ברק. א', ואם הוא הולך, נכון, אנחנו אומרים לכם שזה לא... הוא צריך להתחשב. אני אצלם לך חילוני הולך, נוסע באוטו בשבת. חזק הוא ברור, מה, מדינה דמוקרטית. מה, שאתה רוצה זה דמוקרטית, מדינה דמוקרטית? מה, לא הבנתי. בית, איך אתה יכול לראות בעיתון שחרדי הולך? מה רואים בעיתון הולך? איך רואים הולך? אתה רואה בן אדם. בגימל, מי אמר לך מתי צילמו אותו? לא צילמו אותו הולך בשעה 9 לפני שהייתה אזעקה. מה, אתה שומע את האזעקה בעיתון? ואנשים, מה שמשגע אותי, בוא נכון, תראה, הוא הולך. הוא הלך בכלל שבוע לפני. זה הזיה, אתם צוחקים, למה אתם צוחקים? כי אתם מבינים מה אני אומר, בואי, אנחנו לא חשבתי על זה. רבותיי, אנחנו מטורפים, הולכים אחריהם כצאן לטבח, כמו איזה עיוורים. מה אתה מאמין לשטויות האלה? בית, גם אם זה אמיתי, נו! זה הרבה יותר פחות. חלל שבת בפרסיה. הולך חי גבר עם גבר, אישה עם אישה, עושה מזה יום טוב, עושה הילולה, נוסעים במכוניות, עושים גנם בכל הרחובות, מטעמים את העיניים של כולם, זה הכל בסדר. מה נהיה כאן? חברים, מה נהיה כאן? העולם הזה נהיה משוגע, הולך ברוורס. שר מרע משתולל. זה מה שאומרים חז"ל, בזמן המשיח, מי ששר מרע, מי שעושה לא, מי שלא עושה, מי שנזהר מלעשות רע, הוא נקרא המשתולל. אתה לא בסדר, אתה. מה אני עושה? אני מנסה להיות הכי טוב בעולם, מה אתה רוצה ממני? אני שומר שבת, מניח תפילין, נזהר בבן אדם, נזהר לא לגנוב ולא לגזול. אני מפחד מכל צעד ושעל שאני לא אעבור על דברי התורה, כמו שאומר שלמה המלך, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך אל יחסר. איך יהודי צריך להיראות? כמו אדם שהולך עם בגדים לבנים. כמה הוא נזהר לא להתלכלך? לא רק שהוא הולך עם בגדים לבנים, שם בו לו על הראש, כמו הערבים, ראיתם הערבים בירושלים? שמים על הראש. והם הולכים עם זה, משקלים, והם הולכים, יש להם ראש, לא יודע, יש להם פה ציר הידראולי כזה, לא יודע איך הם סוחבים את זה, והם הולכים עם זה, יש כאלה היו הולכים עם קדים מלאים מים. לא, אתה שם את זה על הראש שלך, אתה נכנס בתוך האדמה, והם הולכים עם זה. אז שמו לבן אדם הזה על הראש ככה, כערה מלאה שמן. תראו לעצמכם והוא הולך, והבגדים שלו לבנים. באיזה זהירות הוא היה הולך? אימאלה, בוא נה, זה שמן, וואו, זה לא יורד, זה כתם. באיזה זהירות הוא היה הולך? כך יהודי צריך ללכת, על ביצים, אולי, כל הזמן להיזהר, שאני לא אעשה חילול השם, שאני לא אעשה, כל הזמן אתה זהיר. ודווקא בסוף עליך מצביעים. הנה, יש משל שאומר, פעם ביער הייתה מגפה. אז כולם ככה, בא האריה ואמר, רבותיי, צריכים לעשות עצרת תוררות, משהו פה לא תקין. ברוך אתה ה' אלוהינו, מלך העולם שיבוא נהיה בדברו. צריך לעשות עצרת התעוררות. מישהו פה עשה עבירה? נראה מי עשה עבירה מהחיות, ואז נפיק לקחים ונחזור בתשובה ויגמר המגפה. הגיע הדוב ואומר, אני אגיד לך את חטאי, אני מזכיר היום, יום אחד הייתי רעב, לא יכולתי, נכנסתי לכפר של בני אדם, טרפתי בן אדם. לא נורא, תשמע, היית רעב, זה לא זה. בקיצור, זה טרף בן אדם, הוא נכנס לתוך דיר שמישהו גנב לו כבשה, אמר לו, זה לא זה, זה היית רעב. קיצור, רבותיי, עוברים על כולם, מתנין, הלך ועשה ככה, כל אחד עשה משהו. בסוף באה הכבשה ואומרת, אדוני המלך, אני יום אחד הייתי רעבה וגנבתי חתיכת עשב מהשדה ששמה של השכן. אמר לה, הכל בגלל... הנה, ככה, איזה... היא אשמה.
אתה מבין? כולם בסדר, אבל האור והזרקורים נופלים על אותו אחד שמסכן. זה כמו היום, אתה יכול לראות את זה גם במציאות, ברחובות. אתה יכול לראות פושעי תנועה, נוסעים כמו מטורפים, אחד לא תופס אותם. האור מסכן, אני יודע מה. איך סיפר לי, נהג אוטובוס לקח אותנו בשב שנסענו. עכשיו נסענו בזמן האחרון, לפני בראש חודש ניסן עם הישיבה. הוא אומר לי, אני יוצאתי מתחנת דלת. אני בא לשים את החגורה, בא שוטר, נותן לי כנס. הוא אומר לו, אדוני, אני עדיין בתוך השטח של התחנה, אני בא לשים את החגורה, לא מעניין אותי כלום. את מי הם יודעים לתפוס? את תמימים, את השקצים, זה... להילחם באמת עם מי שצריך, שוטרים, אנחנו, איפה אתם? בואו אני אקח אותם עכשיו ללוד, איפה שמוכרים סמים. תראו לי שוטר אחד גבר שיכנס שם. יש שם כספומט, אתה מכניס כסף וצריך חסמים. קח לך סמים, לטף, שחילת, חלבנה, הכל יוצא. לידיה, חופשי. שוטרים לא מעיזים להיכנס שם, אחרי שברו להם את הראש. אז אם יהיה אתה בא להילחם עם הפושטים, הקטנים? אם יש שיטור, זה שיטור עד הסוף. אם לא, אז לא. איפה היה אז שהייתה, שירו עלינו טילים מעזה לפה, אתם זוכרים? והיה את הבלגן בכל הארץ שהשתוללו הערבים, בבת ים וברמלה ובלוד, איזה בלגן. משטרה מגיעה לשם, רואה מה הערבים עושים, השוטרים בורחים. אנשים צועקים להם, שוטרים, תבואו לעזור, אז עד מפה, ברחים, המכונת, רואה אותם נוסעים, בורחים. מי אתם גברים על חלשים, על נמוכים, בשביל מה מינו אותך? על זה אתה ממונה. הם פוחדים. ואני גם מבין אותם. כי גם אין להם כלים. הוא רוצה להגיב, אתה מגיב היום, מחר אתה בכלא. מה אני צריך להסתבך? אני מעדיף לא להיות פה. זאת אומרת, כובלים לנו את הידיים מכל הכיוונים. צד אחד צועקים ביטחון, צד שני אנשי ביטחון מסכנים, עצמם ידיים כבולות. הכל כזה סגור. וזה לא סתם. הייתה לנו את הקורונה, ומגיעים לנו עוד כאלה צרות מטורפות, ואתה שואל, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? רבותיי, הקדוש ברוך הוא לפני הגאולה, מהדק את טבעת החנק. תרימו עיניים למעלה. כמו במצרים, עד שעם ישראל לא צעק לקדוש ברוך הוא לא הייתה גאולה. כל עוד נתלה את זה בטבע, ונתלה את זה במה שנקרא, במקרה, וקרה כך וקרה כך. חבר'ה, זה מתכון לצרות. שאנחנו נדע שכל זה יד השם. השם ישליט עלינו את האנשים האלה, והשם עושה לנו את כל הסיפורים האלה, כדי שאנחנו נרים עיניים למעלה. אנחנו נרים עיניים למעלה. לנו יש ודאי רבותיי הודעה לקדוש ברוך הוא מכאן ועד, עד סוף העולם, על כל הטובות שהוא עושה איתנו. תודה ענקית אין סופית. כמה אנשים בחו להגיע לארץ הזאת. אנחנו לא מעריכים מה זה ארץ ישראל. הערכה צריכים להעריך ארץ ישראל נקנית בייסורים. אנחנו נמצאים בארץ ישראל בייסורים. נקנית בייסורים. כן, אבל להעריך את ארץ ישראל, את הקטע לא של אני ישראלי, יהודי, יהודי גאה ביהדותי, אני גאה בתורתי, אני גאה בכל הלכי הרוח של ההלכה, אני לא מתבייש מאף אחד לעשות את ההלכה, לא להתפלל ולא לברך, אני לא מתבייש מאף אחד, התבייש מי שלא עושה, התבייש מי שלא מברך, התבייש מי שלא מתפלל, אני לא מתבייש, אני חייב הולך לריב עם אף אחד, חס ושלום, אבל להתבייש מישהו? מה? להתבייש בדברים רעים צריך להתבייש. ויגבה לי בו בדרכי השם. כל גדולי ישראל שחיו בארץ הזאת, כולם, כל אחד ואחד מהם רבותיי, הגן על הארץ. כל גדולי ישראל שקיימים היום מגינים על הארץ. כל בחורי הישיבות ששווים לודים מגינים על הארץ. לא פחות מהחיילים. וזה אחד הדברים שאנשים צריכים להבין אותם גם כן. שם הוא יושב בצבא, וזה יושב פה לומד תורה. הוא שומר עליו, והוא שומר עליו. אלף למטה, אלף למטה. אנשים מתפעלים, רואים מטוס, וואו, זה מטוס פנטום, וואי, וואי, זה F-16. זה, וואו, וואו, אח שלי, זה חבל לך על הזמן. מה אתה מסתכל על הברזל הזה? בתוך הברזל הזה יש בן אדם כמוני וכמוך, שרוצה לחזור הביתה, יש לו שבע ילדים. שאל אותו, מה אתה מבקש בשעה הזאת? מה אתה רוצה ממני? אני אביא לך במבה, ביסלי. שוקולד, שוקולד הוא לא ארצה, ואחרי שיש בזה סלמונלה. מה אתה רוצה שנביא לך? אה? תעשה לי טובה, תביא לי כלום. אתה יכול לקרוא בשבילי פרק תהילים? מה אתה אומר? יש פה בחור שיושב בישיבה ולומד, יאל פי, תגיד לו שילמד להצלחתי. זה שבתוך משהו שאתה מתפעל ממנו, הוא מבין שהוא בעצמו תלוי בין שמיים לארץ, וטיל אחד יכול להוריד אותו. טעות אחת הוא יכול להתרסק. הוא צריך את התפילה שלך, שלי, שלנו, את הלימוד תורה שלך. הוא מבין את הערך העליון, ואתה מתפעל מהפלדה שעפה באוויר. מה קורה לנו?
אנחנו מתפעלים מטילים, מתפעלים ממה? אנחנו צריכים להתפעל לדעת, רבותיי, עם ישראל לא תלויים בטיל כזה או אחר, לא תלויים במטוסים ולא בטנקים. לא, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו, שם הדברים להזכיר, הם הקרנו ונפלו ואנחנו קמנו ולהתעודד. אין מצור לשם נושיע ברב ובמעט. תדעו לכם, השם יש מלחמה. כל המלחמות ומלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. הוא בעל המלחמה. השם ילחם לכם ואתם תחת הראשון. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כל המלחמות שיש בעם ישראל, דרך הטבע, מזמן אנחנו צריכים להיות פה. מזמן, מזמן, מזמן לא צריכים להיות פה. דרך הטבע אין לנו סיכוי שנייה לשרוד. זה שאנחנו שורדים, זה ניסים של הקדוש ברוך הוא. ולכן, זה שאנחנו מעריכים חיילים, זה עד לראש, מעל הראש. תשאל אותי למה אני לא שולח את הבן שלי לעשות צבא, זה נושא בפני עצמו. אבל חייל שנקצה בצבא, להתפלל לשלומו ולרפואתו עד אין סוף. תבואו, תראו אותי בכל שיעור, בכל בשבת וביום חול. תמיד אני עושה משבח לחיילים, תמיד, ביום ראשני, ביום שלישי, ביום חמישי, ביום שבת בספר תורה, ביום שבת בצהריים אחרי השיעור. כל הזמן מתפללים. מה שאלה בכלל? מה זאת אומרת? למי יש ספק בדבר בכלל? אבל מה? אני יודע גם את הערך של הצד השני. לא, הם אומרים, זה חיילים וזה פרזיטים. אוי ואבוי, אוי ואבוי, למצורת חשיבה כזו. אתם יודעים, שמעתם פעם על מבצע יונתן? מבצע אנטבה. יונתן זה היה אחיו של ביבי נתניהו. יוני נתניהו, הוא היה מפקד. הוא יצא למבצע. מי שלח אותם למבצע הזה? יצחק רבין. הוא, לפני שיצא למבצע הזה, חטפו אנשים, מה היה, הגיעו מחבלים, חטפו אותם לאוגנדה עם המטוס. אני לא אשכח את היום הזה. חטפו אותם לאוגנדה עם המטוס. שם היה ידי ימין דאדה עם מחה אסמו, זה היה כמו גורילה בן אדם הזה. ואיימו להרוג את כולם. עכשיו, כשרצו לעשות את המבצע הזה, מה נראה לכם? יצחק רבין, קשור לתורה או לא? מה לא ולתורה לכאורה? יצחק רבין יודע את האמת. ברגע האמת כולם מכירים את האמת. יצחק רבין מצלצל למרן הרב עובדיה בשעה 12 בלילה. ושואל אותו, כבוד הרב, כן, יצחק רבין, מה? הרב שמע על החטופים? מה קרה? הוא מספר לו. מה הרב אומר? לצאת למבצע או לא? אומר לו, תצא, אבל אל תצא עד שאני אגיד לך. שמעתם? רב ראשי לישראל, גדול תורה, ראש הממשלה חכה לקבל ממנו פקודה מתי לצאת. אומר לו, אני אתפלל, ואני אגיד לך מתי לצאת. ובעזרת השם יהיה ישועה. אומר לו, הרב, אנחנו לא יוצאים עד שאתה מתקשר. אתם שמעתם מה שאני אומר לכם? הרב עובדיה מתקשר, אומר לו, צאו לשלום. כך היה. רבותיי, המבצע הצליח למעלה מכל היגיון. כולם חזרו הביתה, חוץ משם יקום דמו, יוני נתניהו, תן נשמתו צורה בצרור החיים, של אחד שמסר נפש למען כלל ישראל. אז הם בשעת מבחן יודעים לאן לגשת. הם יודעים טוב מאוד. הם עושים את זה בשושו, שאנשים לא עושים אולי. אבל מה יגידו, תייעץ עם רב? אבל בתוך תוכו הוא יודע, מי יכול לענות לי על השאלה? גדול תורה! כל הגויים שהיה להם בעיה, למי פנו? לחכמי ישראל! למי פנה אחשוורוש לשאול מה לעשות עם המלכה אסתר? והיה אומר, המלך לחכמים יודעי העיתים. הפסוק הראשון שמופיע מיד אחרי שבשתי לא באה. למי הוא פנה ליודעי העיתים? מי זה חכמים יודעי העיתים? חכמים יודעי העיתים זה חכמי ישראל, יודעי העיתים שיודעים עיתים. יודעים לחשב תקופות, את הראש חודש וכו'. מה הם אומרים לו? אדוני המלך, אנחנו לא מתערבים, אין לנו סנהדרין, אנחנו לא דנים דיני נפשות, אנחנו מצטערים, תלך למישהו אחר. הם ידעו שאם יגידו לו להרוג אותה, אז אחר כך שהוא יתפקח ממנו יבוא לבית הענות, אנחנו לא מתערבים. אלכסנדרוס מוקדון, תמיד יש לו שאלות, למי פונה לחכמי ישראל? למי פנו? כל אחד בעולם, אפילו גויים יודעים, יש שאלה, גדול תורה. נגמר. למה אתה פונה אליו? למה אתה פונה לאיזה אחד אלוף במזרח התיכון, אלוף לענייני מזרח התיכון? תיכון מיכון לא שווה כלום. צריך מישהו שיש לו דעת תורה, מישהו שמחובר למעלה, מישהו שיכול לתת כמה מילים שם אצל הבורא, שיעשה פה איזה מערוף למצב וסכנה, ומי יכול לשמור עליך? כל הכבוד למטוסים ולחיילים ול... לא יודע, צוות של מיומנים ביותר, של צייטת, ולא יודע מי שאתה רוצה. הלו, מה אתה בן אדם? אתה יש לך מיומנים, גם להם יש מיומנים. מה תעשה?
צריך לדבר עם הבעל הבית. מי יכול לדבר איתו? הגמרא אומרת, מי שיש לו בעיה בבית שלו, חולה או מה, ילך אצל מישהו שתופס ישיבה ויתפלל עליו. רש"י אומר, מתוך שתופס ישיבה ויש לו תלמידים, יש לו כוח גדול בשמיים להתפלל. שתבין, זה לא איזה בדיחות, זה גמרא. אז אם אנחנו נבין, רבותיי, באמת, איכן הכוח נמצא, כוח נמצא בתוך התורה. אנחנו חלילה לא בועטים בטובה, שאף אחד לא יבין. אנחנו שמחים בטובה שהשם עשה איתנו. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא ביום העצמאות, תודה גדולה ועצומה שאנחנו בארץ ישראל. אבל הדרך שהדברים נעשו כואבת לנו. שהביאו את כל היהודים לארץ ישראל, וגזרו להם את הפאות, וזרקו אותם לקיבוצים, והפכו אותם לחילונים, מחללי שבתות, וסיפרו להם שקרים, ואמרו להם שבארץ ישראל לא צריכים לשמור שבת, ולא צריכים לעשות מצוות. היה מאמין פעם שיהיה דבר כזה, עיראקי מחלל שבת, או תימני, שלא יודע את השם. אין דברים כאלה, רבותיי. סיפרתי להם בשבת, לא זוכר שעכשיו היום לפני, הרב פלאצ'י, עליו השלום מעיד, מביא זה הרב עובדיה. בחיים לא היה דבר כזה בכל עיראק, שיהודי אחד יעשן שבת בפרסיה. אין דבר כזה, לא היה. אין דבר כזה. לאן הגענו? תימני שאומר לי, הרב, אני לא מאמין באלוהים. היום המנגל. צריך עוד היום לבוא ולנופף ידו. צריך נבנף. בסדר? לא אמרתי. בסדר, זה המשפחה שלך עושים, אף אחד לא רב איתם. תעשה מנגל. אבל כמה זמן עושים מנגל? מה זה קורבן פסח? מי הבוקר עד הלילה עומד מול עשן. תגיד, לא נחנקת כבר? תעשה מנגל שעה שעתיים, לך לבית הכנסת, שמע שיעורי תורה, שמע ברב. כמה מנגל תעשה? מה אתה? ותראו איזה מצחיק זה. כל חול המועד הוא אכל על האש. כל... מה את מתלהבים? תראו מה הולך בקצביות. וואו, וואו, מי יכול להתקרב? תביא לי זה, זה, שלא תגמור לי, חכה, תן לי, שלא יגמר לי. וואו, איזה... מה קרה? מה זה? זה מצוות היום, אתה השתגעת, אני לא אצלי לחובה. אז לגבר, עוד מעט זה, לגבר עומר, עוד פעם, זה... מנגל, כל הזמן, כאילו, מה הסגידה הזאת? מה הפולחן הזה? זה החיים שלנו. חברים, בסדר, לא אמרתי. אני לא מתערב בזה. אנשים רגילים, אף אחד לא יכנס לך בתוך הגלגלים. סע, תאכל. אבל, לפחות כמו ביום טוב, חציו לכם, חציו לשם. אכלת? יאללה, לך לשיעור התורה. מה הוא עושה? הולך לפה, הולך לשם, משות בארץ ומתהלך בה. מה יש לך? לך. יש שיעורי תורה, תשמע, מאחד בצהריים. יש בר ברבי מהבוקר עד הלילה. לא הצלחת מהבוקר, לך מאחד. שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור. שמעת חמש, שש שעות תורה, אתה מבין מה שזה? בציבור כזה גדול, זה שכר כפול ומכובד.
זה רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, שזה ההודעה הכי גדולה לבורא יתברך. ואני אומר, רבותיי, כל יהודי אם יוכל, יגיד בתוך הלימוד שלו, בתוך התפילות שלו, בתוך הלימוד שלו, בתהילים שהוא אומר, שאני לומד לעילוי נשמת כל חללי מערכות ישראל, כל מי שאומר עליהם קדיש, כל אלה שנפגעי פגולות האיבה, כולם, אני לומד לעילוי נשמתם, אני רוצה לעזור להם, אני רוצה שבאמת יגיעו למנוחה נכונה. זה מה שאני רוצה. אותם אנשים שהיו בשואה, מה הם רוצים? תגיד עליי פרק תהילים. הרב שח, שהיה ענק בתורה. תסתכלו פעם מה כתוב על הציון שלו, מה הוא ביקש שיכתבו. אתם ראיתם את זה? הרב שח, רבותיי, בן אדם שלא היה מפסיק שנייה מללמוד. הוא כתב שם, תלמידי היקרים, אני מבקש מכם, תעשו לי טובה. מי שבא לפה, או מי שיכול בשבילי, יאמר בשבילי פרק אחד, או פסוק אחד, או מזמור תהילים אחד, או משנה אחת, לעילוי נשמתי. הוא מדבר כאילו איזה עני שאין לו מסכן בשמיים. מה זה? תראו לכם, אם הוא מבקש כך, מה אנשים מסכנים שלא היה להם תורה? מה הוא משווע שמישהו ייתן לו, שיעלה לו איזה צורה לשמיים, איזה לימוד תורה, איזה פרק תהילים? תעשו חשבון. כמה יהודים יש בארץ היום? 8 מיליון שכן ירבה וכן יפרוץ. 8 מיליון, 9 מיליון, לא יודע כמה. תעשה חשבון. 8 מיליון יהודים, בדקה דומייה הזאת שהם עושים, היו 8 מיליון יהודים אומרים פרק תהילים אחד. אפשר להספיק 2 ואפילו 3. תעשו חשבון, 8 מיליון יהודים, 8 מיליון פרקי תהילים. מה אתם אומרים? מה היה קורה בשמיים? וואו. הוא אומר כך. חושב על המשכנתא, חושב על זה. מי אם אתה מתייחד? על מי אתה עובד? תגיד לי. סבתא שלו מתה, הוא לא יכול להתייחד איתה, הוא מתייחד עם זעם. על ההורים של בן אדם הוא לא מסוגל להתייחד. אתה מתייחד לי עם 8 מיליון, 6 מיליון, אתה רציני? רבותיי, זה לא רציני. אתה יכול לעשות משהו גדול? זה להגיד תהילים. זה לקרוא משניות לעילוי נשמתם, וזה העבודה שלנו. רבותיי, כולנו יחד בעזרת השם יתברך, נתאחד ונתאגד סביב התורה. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. אין לנו שום דבר בעולם הזה, דעו לכם. אם יש משהו שיכול להחזיק אותנו על הקרקע יציבים, זה רק התורה. כמו שקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, בזה נסיים, הלא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. למה? למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו. כל, עד הסוף. למען תצליח את דרכך ואז תשכיל. אתה תצליח בדרכים שלך, הכל. הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת. אין לך מי לפחד. אין לך מי לפחד. כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. אני איתך. אתם יודעים איזה הבטחה הזאת? בוא'נה, אתה מוגן, השם איתך, אתה יודע מה זה? אין יותר מזה. נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן, כן, יהי רצון, ויהי רצון שבאמת, זכותם של כל החיילים, שכל הלימוד שאמרנו יהיה כל נשמתם וטהורה, אמן, כן, יהי רצון. פתיחת ההיכל, רבותיי, מי זוכה היום? מי זוכה היום בפתיחת ההיכל? מהפעם הראשונה, פעם שנייה, 100, זכה, מי שברך רבותינו בשם אברהם צחק ויעקב, השם אברהם צחק ושמר, את השם הטוב, דורון בן, חנה צבי, השם שמרו ויחר, חמה וטוב, שלום אליהם, את הלבריות איתנה, וכם שאותך כאשר יעשה יצליח. זכות התורה תרין בעדו, בעד בני ביתו, מעתה ועד עולם, וכן יהי רצון לומר, אמן. מי חנינם על הקשה אומר, צעק כזו שבחות לשבות ישראל. אך, כל התורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען עדתו. יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש השם הרבה יעל מעד ורקה עותך וימליך וחותך ויצמח וכנך וגרד משיחי חי חול ויומי חול וחי דחול בית ישראל פער עליו מזמן קריב ומואבן השם הרבה וברך לעולם ולן בעל מיה יתברך ויתברך ויתברך ותרמה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם עדר קודשיה וריחו האלה מן כל ברכתה שירתה תברכתה ונחמתה דאמירן בעלמא במואמין על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דאסקין מורת הקדישת דימת רעתן ותבוכנתן ואתר הילה נאו לכל נולון חינם וחזלה ונחמם ונקודם הרי שמיה ברעה במואמין יש לבר רבה מן שמיה חיים וסבא בשביה ונחמם שזבה ורפואה ואולה ושליחה ורפרה רווח והצלה לנו כל אמור ישראל במואמין שלום יום אב רחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ויברו אבו צריך להוריד את המועז רבותיי יש כאן לוחות ברכות מפוארים מאוד שיצאו בזמן האחרון משהו נפלא ביותר ממש מפורט וכתוב בכתב גדול ברור דף מיוחד כל אחד